אישה פנויה, אני שואל אותה מה בנוגע. אם שואלים אותי מה השעה, אז אני טוען שאני לא יודע. אם אני רואה גנב, אני נגנב איתו. ואם אני רואה זמן בסביבה, אני לוקח אותו, לוקח את הזמן, כן. אם בסיבוב ניגש אליי שוטר, אני מושיט להזיקים את הידיים. אם מתחשק לי לא להיות עצוב, אז אני נוסע לכיוון ירושלים. אם אני רואה חתול, אני לטובתו. ואם אני רואה זמן בסביבה, אני לוקח אותו, לוקח את הזמן, כן. אני יושב בשקט על ספסל לא ציבורי, ולא שואל את אף אחד מתי תורי. נשען על הירח ומביט איך העולם מסתובב כמו תגלית. יש טיפוסים שמתייחסים אל החיים כמו אל טיול מאורגן, אבל אני לא נוסע, אני לוקח את הזמן, לוקח את הזמן, כן. אומרים לי שאני טועה, אני אפילו לא מתחיל להתווכח. אם מספרים לי שהתחילה מלחמה, אז אני מיד עובר לצד שמנצח. אם אני רואה זקן, אשמע בעצתו. ואם אני רואה זמן בסביבה, אני לוקח אותו, לוקח את הזמן, כן. הלוואה שמנה של 20% ריבית לאיזה 100 שנה, תנאים מצוינים למשכנתה נוחה, עם קרן לפנסיה ונקודות יציאה. אני לא רוצה לקבל החלטות, לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר, לא רוצה את הבוס על הראש, 2 מכוניות וילדות 3,